שלום, אני אדגים איך אפשר להשתמש בוואטסאפ ווב ככלי לתת"ח, לתקשורת תומכת. אז קודם כל אני כותבת, נכנסת לאתר webwhatsapp.com ולוחצת על Enter. ואנחנו סורקים את ה-QR קוד, נכנסים לתפריט בפלאפון, ושם יש אופציה של וואטסאפ ווב. וככה אנחנו יכולים לסרוק את הקוד וזה עובר. כאן יש את כל האפשרויות איך אפשר להיכנס לזה דרך המכשירים השונים. ונפתח לי המסך שהוא בדיוק המסך שיופיע לי על המכשיר הנייד. אני יכולה כבר לגשת לשיחה. אני נכנסת לקבוצה בשם פטפוטים, ואני יכולה לבחור, אני בוחרת באופציה של הוספת קובץ, ובעצם כל הקבצים שיש לי במחשב הם עכשיו ניתן להשתמש בהם. יש לי תיקייה שנקראת תיקיית וואטסאפ ווב, וכאן יש לי כאן אפשרות להתחיל בהתחלת שיחה. בעצם אני בוחרת את התמונות שאני רוצה שיופיעו כאן, ולוחצת או ממקדת מבט במערכת מיקוד מבט, ויש לי כבר מילים, מה נשמע, וכמובן הצד השני יכול לענות מה שהוא רוצה, ואפשר לענות גם במילים, אפשר לענות גם כמובן בקול, ואפשר גם לענות בסרטונים או בתמונות נוספות. בסדר גמור, מה שלומך? ואני יכולה לחזור לתיקייה של תגובות, שאלות ותגובות, ולדוגמה לבחור את אני בסדר. אז זאת דוגמה אחת להתחלת שיחה. בנוסף, אני יכולה לבחור מה אני רוצה, לדוגמה לקחת נושאים מסוימים, למשל נושא של סוף שנה, ולהגיד הנה מתנה ממני או הנה תמונה. ולבחור את התמונה, כך שאפשר לא רק מילים, אלא אפשר גם להיכנס לתיקיות ולהכין תיקיות של תמונות. לדוגמה כאן יש תמונות שונות, לדוגמה תמונה בגינה, והנה תמונה שאפשר לצלם באותו רגע, או אפשר לצלם לפני כן ולשלוח גם תמונות. ובנוסף, כמו שיש את כל פרצופים, אפשר גם, אם רוצים להשתמש כאן בפרצופים, אפשר להשתמש גם בפרצופים כאן, וניתן גם להגדיל את כל המסך בקונטרול פלוס או בקונטרול מינוס. פה אני מקטינה וכאן אני מגדילה. אפשר לבחור גם כן, ואם למשל לפעמים זה קטן מדי או שיש יותר מדי אופציות, מה שאני עושה זה להכין גם כן תיקייה. בתיקייה של התמונות יש לי תיקייה של פרצופונים, וככה אפשר גם להשתמש באותה שפה כמו של השאר שמשתמשים איתי, ויכולה להתנהל שיחה שלמה. מה נשמע, אני בסדר, הנה תמונה וכו'. תודה רבה.